אוקיי, שרית, אבל גם במערכון, בסוף את מוותרת. רק טיפשים מנהלים מלחמות עבודות. האמת היא שכבר לא אכפת לי. אני לא מאמין שהתרגלת. בחיי שכן, אבל פה חשבתי את זה אחרת. חשבתי שאני אבוא ומישהו ישים לב שאני יודעת לשיר ולשחק. כולם מרגישים את זה. כל מי שיושב פה בעצם נלחם על תפקיד יותר גדול. את לא הולכת למכור לי, אורלי, שלכולם גם יש אותו סיכוי. תמיד יש סיכוי. סיכוי למה? לך יש סיכוי לקבל תפקיד ראשי, לי יש סיכוי לקבל שתי שורות, זה לא אותו סיכוי. את מבינה? אני רוצה להיות מעצבנת, אני רוצה להיות זאת שלא מוכנה להיות מה שהיא אמורה להיות. את לא צריכה להיות כלום. אני כן, וגם אתה, אנחנו צריכים להיות שורה שנייה, ולא בראש לי. שרית, נניח ואני מקבל את מה שאת אומרת. השאלה מה עושים זה הלאה. כרגיל, כלום. זה תמיד ככה. מה תמיד ככה? אנחנו נשב ונחכה. פשוט נשב על התחת ונסתכל עליהם ונחכה לרגע שלנו. כי תמיד הם היו כאלה מתוקים. אבל זה עובר. ואז מי שירצה יותר לנצח הוא זה שישב למעלה. ומלמעלה לא חשוב איך אתה נראה. איך אני נראית מלמעלה? קטנטנה. אתה ידעת שהוא יודע לדבר כל כך הרבה? מצחיק מאוד. בן אדם, הרגע הצעת לי להיכנס ראש בראש, מה אתה רוצה שאני אשתוק? אף אחד לא נלחם נגדך, זה נגד המצב, מגן עירוני ועד עכשיו. אז הבעיה שלכם היא סובלנות. מה? אתם כולכם מאמינים שאתם שווים ומוכשרים, ואתם מאמינים שזה יצא לאור. הבעיה שלכם זה רק לחכות לרגע. לא, הבעיה שלנו היא כל מה שאנחנו מפספסים בדרך. תראה את לאתי למשל, עכשיו טוב לו וכנראה שגם עלה יהיה לה בסדר. הלוואי שזה היה נכון. בשביל מה את צריכה להשוות את עצמך ללאתי? כי נמאס לי, אני לא רוצה לחכות לפעם, אני רוצה עכשיו. אז קחי את זה, עכשיו. אתה יודע מה בסדר. תמיד פחדתי מהצחוק שבאחרי שדיברתי העדפתי כבר לשתוק ומה שלא אמרתי היה מי שאמר במקומי או בשמי לא רציתי לטעות ולא ידעתי איך את כולם לרמות בפרצוף מחייך לא רוצה לחכות יותר או לבטל
יפה לי. מה? השיר יפה לי, את יפה לי, יפה לי. איזה בלגן. זה לא בלגן ואת יודעת את זה. שיר טוב, ביצוע טוב, קניתי. תיכנסי אלה למשרד אחרי החזרה. זאת עכשיו תהיה הדרך להשיג סולואים? אז איך השיר, לתי? לא על זה דיברתי. אני יודעת, אבל איך השיר? יופי. אני חושב שצריך לדאוג שלא יהיה לך טוב גם הלאה. למה? אוקיי, בסדר, את מבואסת ורע לך, אבל תראי מה זה מוציא ממך. את חושבת שזה הגיל או התקופה, אבל זה תמיד ככה. את תמיד חושבת שאת מפסידה, אבל מתוך ההפסד הזה יצאו לך רק דברים מעניינים. ואף פעם לא יהיה לה ממש טוב. אני מדריך לדרמה, לא נביא.